האירוע הזה הוא משולש. הוא שמחת סיום תחרות הטראווינו, שבאו אנשים מכל העולם עם פה נאוטרלי, לא כמו שלנו, פה מלוכלך, ידע לדבר על היין, פה שלא טעם, חלקם, כל מיני אוסטרים, הנערף, ארגנטינאים, בחיים לא טעמו יין ישראלי, בבלי לדעת מה הם שותים, צריכים להגיד טוב או רע. אובייקטיב טוטל, פלוס תואמים ישראלים, וכמה עשרות תואמים, טעמו כמה מאות יינות, ובעוד בערך שעה וחצי תתפרסם לתוצאות מי היינות שזוכים ומה. קודש כל ההכנסות של ערב הגאלה הזה, לעמותת הליצנים הרפואיים, שעוזרים לילדים חולים. הליצנים הרפואיים נמצאים כמעט בכל הבתי חולים בארץ, ובאים במטרה לעלות חיוך לילדים בגובה כזה או בגובה כזה. אני עכשיו דיברתי ברצינות. הוא דיבר מאוד ברצינות. את יכולה להגיד אחר כך, היה לי שיחה רצינית עם ליצן. זו התרגשות מאוד גדולה בשבילנו, וזה כבוד גדול להיות במעמד הזה ובמעמד הזה. בן כמה אתה? אני חייבת לשאול. אני בן 25, למרות מה שאנשים עלולים לחשוב. מה אתם יכולים לספר על היין הזוכה שלכם? יין קודם כל מאוד מיוחד. זה שילוב מעניין בין קברנה ופטיט סירה. גרנד צ'מפיון, טראווינו 2006. The winery, Carmel winery. Carmel and Carmel, the name Carmel. איך מסתדרים עם הגודל הזה? איך תסחבו אותו הביתה בכלל? זה הדבר הקל, את יודעת. לייצר יינות זה יותר קשה מאשר לסחוב כאלה דברים. זה אני מבטיח לך. תראה, א', זה באמת מבחינתנו כבוד גדול מאוד. זה רק מוכיח שיקב גדול יכול לעשות גם יינות טובים. מה שבארץ לפעמים זה לא הולך ביחד. חושבים שרק יינות הבוטיק עושים את זה. איך זה מסתדר עם כל ענייני הכשרות, היינות שקיבלתם עליהם פרסים זה בתחום הכשרות? אנחנו יודעים לפתור את כל בעיות הכשרות ללא פגיעה באיכות היין. וזאת ההוכחה.